אתם יודעים למה האמריקנים מתעקשים על דמוקרטיה ועל הפרדת רשויות? כי הייתה להם טראומה. טראומה של דיקטטור ודיקטטורה. והרבה דם שפכו שם כדי להבטיח שכזו כבר לא תהיה באמריקה. תקשיבו מה עשה להם שלטון היחיד של ביבי, סליחה, של המלך ג'ורג' מאנגליה. תקשיבו לרשימת התלונות שלהם, אמריקאים, בכיינים. הוא סירב לקבל את החוקים שלנו, דיינו. הוא אסר על נציגיו לחוקק חוקים לטובתנו, דיינו. הוא סירב לחוקק חוקים למחוזות גדולים, אלא אם כן התושבים יוותרו על זכות הייצוג בבית המחוקקים, דיינו. הוא פיזר ואסר על התארגנויות פוליטיות שלנו, דיינו. הוא הקשה על האוכלוסייה שלנו לגדול, דיינו. הוא הפך את מינוי השופטים לתלויים ברצונו בלבד, וגם שלט על התשלום של שכרם, דיינו. לא ביבי, ג'ורג', המלך ג'ורג'. הוא יצר בירוקרטיה שמתעללת בנו, דיינו. הוא הציב עלינו חיילים לשמור ולפקח על מה שאנחנו עושים, דיינו. הוא הכריח אותנו להלין את החיילים שלו בבתים שלנו. תחשבו, זה כאילו הפלסטינים יערכו את חיילי צה"ל בלילות לחפלות כאלה. דיינו, די, דיינו, די, דיינו, דיינו, דיינו. אתם מבינים? זה לא כמו אצלנו. כאילו לא עשה בהם שפטים, דיינו. כתב התלונות האמריקני ממשיך וממשיך וממשיך. כותרים האמריקאים האלה, 27 תלונות היו להם כנגד השלטון החד צדדי של מלך אנגליה למושבות באמריקה, שלא יכלו להפעיל כל כוח כנגדו. לא היה להם למי לבוא לבכות כנגד הדיקטטים שלו. לא היו רשויות נפרדות שיכולות להתלונן, לא זו אצל זו ולא זו אצל זו. לא הייתה הפרדת רשויות, היה רק ביבי ג'ורג', ועשו כולם מה שהדיקטט שלו בא לו. ולכן הביבי ג'ורג' של האמריקאים עלה לאמריקאים על העצבים עם הרפורמה שלו, ולהבטיח את כוחו בלי להקשיב לציבור, זה יצבן אותם. אז הם עשו מהפכה עם האלה, מהטראומה הם עשו האמריקאים. הם ישבו חודשים לחשוב ככה על הרפורמה שלהם בשליפים, שלא בשליפים של מבחן באזרחות. חודשים הם ישבו, כתבו לציבור, והיו צריכים לשכנע את הציבור בעוד סטייט ועוד סטייט ועוד סטייט. לכן גם הכל היה חייב להיות הגיוני, מקובל, משכנע, כי זה דמוקרטי. ומה שכנע את העם האמריקאי לאשרר את עצמאות ואת החוקה האמריקנית עם הפרדת הרשויות העמוקה כל כך אצלם? הטראומה. ההשפלה, אי היכולת למחות, להפגין, לדבר, לעשות סרטים, לכתוב ספרים, אפילו לחשוב היה אסור. אז האמריקנים החליטו שלא תהיה יותר דיקטטורה בארצם, אפילו אם הדיקטטור הוא איזה דיאנה, מלכה מאנגליה, לא עוד, גם במצב כזה. Never again. כדי להבטיח זאת, האמריקנים הנדסו לאחור צורת משטר שתבטיח שלא יהיה יותר סיכוי לדיקטטורה, דיקטטורה בארצם. או אז הם ימצאו את ההסדר של הפרדת הרשויות. שלום לכולם וברוכים הבאים לשיחה זו על חשיבות הפרדת הרשויות. אני פרופסור גד יאיר, שטוי קצת, ובשיחות שלי אני מביא את דבר האמת, אקדמיה מדע ותרבות, והיום שוב את האמת על הפרדת הרשויות. תראו, בשנים האחרונות התגבר בארצנו הוויכוח סביב השאלה אם עלינו לבטל את העיקרון הבסיסי הזה של המערכת הדמוקרטית שלנו, הפרדת הרשויות. אז בשיחה קצרה זו נזכור מהי הפרדת רשויות, מדוע היא חשובה ומדוע עלינו להילחם כדי לשמר אותה. הפרדת הרשויות היא מושג שראשיתו בתקופת הנאורות, כאשר פילוסופים פוליטיים כמו מונטסקיה וג'ון לוק ביקשו ליצור שיטת ממשל שתמנע עריצות ותגן על זכויות וחירויות הפרט. תפיסה זו שולבה מאוחר יותר בחוקת ארצות הברית, ומאז היא אבן יסוד בחברות דמוקרטיות. אתם שואלים למה ימצאו את האמריקנים את המחשבות של פילוסופים מצרפת ומאנגליה? בגלל הכאב, בגלל הטראומה, בגלל ההשפלה, בגלל שגם הם שילמו מיסים וגם לא יכלו לדבר. כמו תושבי תל אביב, אצלנו, כמו מצביעי השינוי, משלמים מיסים של מדינה ואף אחד לא מייצג את הקול שלהם ואת האינטרסים שלהם. כמו לפני המהפכה האמריקנית, גם המשטר פה כרגע הוא דיקטט. ביבי בלי ג'ורג', יהודי על מלא, בלי דמוקרטיה. אז מהי בעצם הפרדת רשויות?
במילים פשוטות, הרעיון הוא שהכוח הממשלתי צריך להתחלק בין ענפים שונים שלכל אחד מהם אחריות וסמכויות נפרדות משלו. במדינה דמוקרטית יש שלוש זרועות שלטון. הרשות המחוקקת, שזה הכנסת שלנו, הרשות המבצעת, שזו הממשלה שלנו, והרשות השופטת, שזה בקצנו. עוד מעט עליו השלום, כנראה בכל מקרה, האמריקנים החליטו לחלק את הכוח בין שלושת ענפי השלטון הללו כדי ליצור מערכת של בלמים ואיזונים שמסייעת למנוע מכל רשות אחת להתחזק מדי ולנצל לרעה את סמכותה כנגדנו. ואת זה הביבי ג'ורג'ים תמיד רוצים לבטל, כי כוח תמיד רוצה שלא תהיה בפניו מגבלה. והתוצאה, כשאין מגבלה, טראומה, השפלה, אובדן זכויות, השתקה, צנזורה, מעקבים, אילוצים, הכתבות, תכתיבים, דיקטטורים, כל מה שהיה באמריקה, עד למהפכה. זה מה שרוצה כל שליט, אפילו בדמוקרטיה. אפילו טראמפ רצה להיות ביבי ג'ורג', יצא בייבי ג'ורג' טראמפ. הסכנות של ריכוז כוח רב מדי בענף ממשל אחד הן ממשיות מאוד. לאורך ההיסטוריה ראינו אין ספור דוגמאות לשחיתות ממשלתית ולניצול לרעה של כוח, שבהן זרוע אחת של הממשלה הצליח לפעול ללא פיקוח, וכתוצאה מכך לגרום לנזק חמור ליחידים ולחברה כולה. אתם יודעים כמה קל לממשלה להכריז על חוקי חירום ולסגור לכם את האינטרנט, להחרים ולקצוב לכם את הכסף, לקבוע שאין יותר רכוש פרטי, שהכל שייך למדינה? למה יהודי רוסיה נמלטו ממנה? אפילו אלוהים משלהם היה אסור להם שמה. פעם היה מותר לצאת מפה רק עם 300 דולר. אז אחרי כל זה אתם עוד שואלים למה הפרדת רשויות חשובה? במילים פשוטות, הפרדת הרשויות עוזרת להגן על הזכויות ועל החירויות שלנו. וזאת בזכות כך שהיא מונעת ההפרדה, היא מונעת העצמאות של מערכת המשפט מכל ענף... העצמאות של המערכת מונעת מהממשלה להיות חזקה מדי. על ידי חלוקת הכוח בין ענפים שונים, אנחנו מבטיחים שלאף אדם ולאף קבוצה אין את היכולת לרמוס את הזכויות ואת החירויות שלנו, שאין להם יכולת להחליט עלינו ועל חיינו בלי שנהיה שותפים בהחלטה. כמו שהאמריקנים אמרו, אם אנחנו משלמים מיסים, אתם חייבים לשמוע את קולנו, אתם חייבים להתחשב בנו. ואתם חושבים שבאמריקה אין אתגור של הפרדת רשויות? שההפרדה לא חשובה שם עד היום? הנה כמה דוגמאות קונקרטיות שימחישו לנו, לכם ולי, את חשיבות הפרדת הרשויות. אוף, זה מלכלך הפאה הזאת של האמריקאים. קחו את שערוריית ווטרגייט. בשנות ה-70 הנשיא ביבי ריצ'רד ניקסון והממשל שלו עסקו בשורה של פעילויות בלתי חוקיות, כולל ריגול פוליטי, עיין ערך האל-כימי, ושיבוש מהלכי משפט. שערוריית ווטרגייט הייתה דוגמה מצוינת לאופן שבו הפרדת הרשויות מסייעת במניעת שחיתות ממשלתית של ריצ'רד ניקסון ושל ניצול כוחו לרעה. כאשר הרשות המבצעת חרגה מגבולותיה, הרשות המחוקקת ובתי המשפט יכלו לתת על זה דין וחשבון. כתוצאה מכך התפטרו הנשיא ניקסון וכמה חברים מרכזיים בממשל שלו. הוקחו את תפקיד בית המשפט העליון של ארצות הברית בנוגע דווקא לצד השני, חוק הבריאות של אובמה, אובמה קר. בשנת 2012 הוטל על בית המשפט העליון בארצות הברית לקבוע את החוקתיות של חוק הטיפול במחיר סביר, הידוע גם בשם אובמה קר. מקרה זה הוכיח את חשיבות תפקידה של הרשות השופטת כמפקחת על הרשות המחוקקת והמבצעת. על ידי שמירה על החוקתיות של אובמה קר, בית המשפט העליון מנע מן הרשות המחוקקת והמבצעת לאפר את הזכויות והחירויות של אזרחים אמריקאים שלא רצו אובמה קר. ולסיום, קצת קרוב אלינו, פרשת איראן קונטרה. בשנות ה-80 מכרו חברי ממשל ריגן וכמה ישראלים סודיים נשק לאיראן והשתמשו בהכנסות למימון מורדים אנטי קומוניסטים בניקרגואה. איפה זה ניקרגואה? פרשת איראן קונטרה היא דוגמה מצוינת לחשיבות של הפיקוח של הקונגרס, של הכנסת במקרה שלנו, ולתפקיד של הרשות המחוקקת כמבקרת של פעולות הרשות המבצעת, הממשלה במקרה שלנו. כאשר נחשפה השערוריה, הקונגרס היה מסוגל לחקור ולתבוע את האחראים תוך הוכחת כוחה של הרשות המחוקקת במניעת התחמקות מפיקוח של הזרוע המבצעת, דונלד רייגן, רונלד רייגן, דונלד רייגן.
ואלו הן רק כמה דוגמאות לאופן שבו הפרדת הרשויות מנעה שחיתות ממשלתית וניצול לרעה של כוח לאורך ההיסטוריה. על ידי שימוש בדוגמאות קונקרטיות כמו אלה, אתם יכולים לעזור לקהלים שלכם להבין את החשיבות של הפרדת רשויות בשמירה על מערכת דמוקרטית בריאה. תוכלו לבוא למורה לאזרחות עם איזה דוגמאות נפלאות. כעת, אם אתם חיים פה בישראל, אתם מבינים ששמירה על הפרדת הרשויות היא קרב מתמיד, ועל כולנו להיות מעורבים ופעילים בתהליך הפוליטי של שמירה על הדמוקרטיה, כל אחד בכלים היעילים ביותר שבידיו. עלינו להתבטא נגד המאמצים של הממשלה לבטל את העיקרון הבסיסי הזה של המערכת הדמוקרטית שלנו, ולהילחם כדי להגן על עצמאות מערכת המשפט, שישארו לנו שלוש זרועות, שלא יקטעו את... הורידו את בגץ, חומב. אז הנה לכם, הפרדת הרשויות היא היבט מכריע בשיטה הדמוקרטית שלנו, ועלינו לעשות כל שביכולתנו כדי לשמר אותה. זכרו, דמוקרטיה בריאה דורשת בלמים ואיזון, והפרדת הרשויות ועצמאות שיפוטית הם חיוניים לשמירה על מאזן כוחות ולהגנה על זכויות וחירויות הפרט שלנו. וואו, איזה טקסטים כותבים באקדמיה. כן, באקדמיה אנחנו כותבים נורא ברור, כך שאנשים ממש מתלהבים ומשתכנעים מאיך שאנחנו כותבים על דמו... תודה שצפיתם. אני מקווה שמצאתם את הסרטון הזה אינפורמטיבי ומעורר מחשבה. אם הגעתם עד הלום, אנא שקלו לרשם לערוץ שלי כדי לקבל סרטונים נוספים. נושאים אקדמיים, פוליטיים וחברתיים חשובים, והכי חשוב, תמשיכו להיות מעורבים ולעסוק באקטיביזם פוליטי כדי להגן על הפרדת הרשויות ולשמור על המערכת הדמוקרטית שלנו עם שלוש ידיים שלא יעשו לה שלקס. כי אם יצליח ביבי ג'ורג' לממש את התוכנית של לוין ודרי, אנחנו נשאר פה עם כל הטראומה האמריקנית. ותזכרו, הרבה דם נשפך במלחמת העצמאות מן השלטון הדיקטטורי שנחת על אמריקה. ואם ינחת כזה, אם יונחת כזה עלינו, יהיו בוודאי כאלה שיעזבו לאמריקה לארץ החירויות. ויהיו שימשיכו במלחמה החברתית והפוליטית כדי להבטיח לא יפילו עלינו חוקי חירום, שלא ייקחו לנו את הרכוש, שלא יעלו לנו את המיסים, שלא יאסרו עלינו להביא ילדים, שלא יגידו שאין צורך במדע והשכלה, כי העולם נברא פה בידי שמיים לפני ככה וככה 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 שנים, כי ככה הדיקטט החליט להחליט. רוצים אמריקה, תפנו אליי לקבל המלצות. אם אתם רוצים להילחם על זכויותינו, תדברו עם... היי, למה אתם קוטעים אותי? היי, למה? מה זאת אומרת אסור לדבר? היי, אתם סוגרים לי את הסיב האופטי. הלו, הווי-פיי נעלם פה. הלו, שומעים? הלו, שומעים? שומעים? הלו... עד לשיחה הבאה. אני פרופסור גד יאיר.